פעם אני רוצה לדבר על הנושא של שורש הרצון של האדם, ובעצם אני רוצה להסביר למה הרצון להרגיש טוב הוא לא שורש הרצון של האדם. וכפי שכבר הסברתי יותר מפעם אחת, מי שרוצה להרגיש טוב באמת צריך לנסות להבין למה הוא רוצה את הרצונות שלו, כי בסופו של דבר הטוב והרע הם קרים אך ורק במה שהאדם רוצה. אם לדוגמה נגיד יש שריפה בבית, ונגיד לדוגמה הבית של האדם נשרף, אם האדם רוצה שהבית יישרף, אז זה טוב. אם האדם לא רוצה שהבית יישרף, אז זה לא טוב. בסופו של דבר הכל מתנקז לרצון של האדם, מה האדם רוצה. וממילא זה אומר שמי שרוצה להיות מאושר, אז הוא יכול בשנייה אחת להיות מאושר. אם הוא יצליח תמיד לרצות את המציאות, אז ממילא הוא יהיה מאושר. ובעצם השאלה המתבקשת היא, אוקיי, זה איך האדם יכול להתאים את הרצונות שלו למציאות. ואז ממילא השאלה המתבקשת היא, השאלה הפנימית יותר, זה אוקיי, בוא ננסה להבין למה האדם רוצה את הרצונות שלו, ואם נבין למה הוא רוצה את הרצונות שלו, אולי נצליח להביא את האדם למצב כזה, שבו הוא תמיד ירצה את המצב של המציאות, ואז תמיד יהיה לו טוב. ובעצם הרבה אנשים שמתבוננים בדבר הזה, הם מגיעים לאיזה נקודה שבה הם חושבים שהרצון שמניע את כל הרצונות של האדם זה הרצון להרגיש טוב. והפעם אני רוצה להסביר למה הדבר הזה הוא לא נכון. והעניין הוא די פשוט, מי שיתבונן יראה שהרצון החזק ביותר של האדם זה הרצון להרגיש טוב, כי יש בעולם שלנו הרבה רצונות. וכל רצון, יש בתוכו כמה רצונות. לדוגמה, כאשר האדם נגיד הולך לעבוד, אז הוא הולך לעבוד מהרבה סיבות. הוא עובד בגלל שהוא רוצה שיהיה טוב לילדים, הוא עובד בגלל שהוא רוצה להתפרנס, הוא עובד בגלל שמשעמם לו, הוא עובד בגלל המון סיבות. ואחת מהסיבות, וככה גם בכל פעולה ופעולה, כל פעולה ופעולה שהאדם עושה וישאלו אותו למה עשית את הפעולה הזאת, הוא יכול להביא מספר סיבות לפחות, כמה רצונות שהוא מילא באמצעות הפעולה הזאת. כל פעולה שהאדם עושה, יש תמיד כמה רצונות שיצרו את הפעולה הזאת. זאת אומרת, יש לנו רצון סופי, האדם בחר בחירה כלשהי, רצון סופי, והרצון הזה ממלא מספר רצונות פנימיים יותר. עכשיו, בכל הרצונות כולם, תמיד יש גם רצון אחד שהוא תמיד נמצא שם, שזה הרצון להרגיש טוב. אוקיי, האדם יש לו הרבה רצונות, ובסופו של דבר זה מתנקז לרצון להרגיש טוב, כי אם האדם לא היה רוצה להרגיש טוב, אז הוא לא, ממילא הוא לא היה לו אינטרס דווקא למלא את רצונו. אבל אף על פי כן, ההסבר או ההבנה שהאדם מבין שהרצון הפנימי שלו והחזק ביותר שלו זה להרגיש טוב, זה עדיין לא עונה לשאלה מאיפה בא הרצון. ואני אסביר מאיפה בא הרצון הסופי, ואני אסביר את העניין. נגיד לדוגמה שמציעים לאדם, נגיד לדוגמה כוס מיץ תפוזים וכוס מיץ אשכוליות, נגיד, אוקיי? והאדם בוחר דווקא באפשרות אחת ולא בבחירה אחרת. או לצורך העניין, כל אחד ואחד שיקח לעצמו מקרים שבהם הוא בחר בחירה כזאת ולא בחירה אחרת. בן אדם בוחר איזה צבע חולצה ללבוש. לדוגמה, יש לאדם חולצה לבנה וחולצה שחורה. והאדם מחליט, עכשיו אני רוצה לבחור ללבוש את החולצה הלבנה. עכשיו, האדם בחר ללבוש את החולצה הלבנה בגלל שהוא רצה ללבוש את החולצה הלבנה. אלמלא, זאת אומרת, אם האדם, היו לו שתי חולצות, לבנה ושחורה, והוא לבש את החולצה הלבנה, זה אומר שהוא רצה ללבוש את הלבנה, כי הוא יכל לבחור ללבוש את השחורה. והדבר שצריך להתבונן בו בעצם, זה מה יצר את הרצון הסופי. מה זאת אומרת מה יצר את הרצון הסופי? זה נכון שהאדם בחר את הלבן ולא בחר את החולצה השחורה, או בחר את כוס המיץ הזאת ולא את כוס המיץ האחרת, או כל בחירה אחרת. זה נכון שהוא בחר את זה בגלל שהוא רוצה להרגיש טוב, הוא חשב שאם הוא ילבש לבן זה יגרום לו להרגיש יותר טוב. זה נכון. אבל השאלה היא, זה למה בכלל נוצר הרצון שדווקא אם הוא ילבש, מאיפה נוצר המחשבה שדווקא אם הוא ילבש לבן זה יגרום לו להרגיש יותר טוב? זאת השאלה. זאת אומרת, זה שהאדם רוצה להרגיש טוב, זה הבנו. עכשיו השאלה היא, זה מאיפה נוצר הרצון הסופי של האדם? כי אם אנחנו נתבונן, אנחנו נראה שאחד מהרצונות הבסיסיים ביותר של האדם, הבסיסי ביותר, אחד מהבסיסיים ביותר, וכל אחד לפי רמת העומק שלו, לפי מה שהוא מבין, אחד הרצונות זה הרצון להרגיש טוב. אבל האדם שקם בבוקר, הוא לא אומר, אני רוצה להרגיש טוב וזהו. הוא אומר, אני רוצה להרגיש טוב ולכן אני רוצה לעשות ככה. אני רוצה להרגיש טוב ולכן אני רוצה לעשות ככה. האדם יש לו בחירות שונות. ובכל רגע ורגע הרצון של האדם משתנה. האדם פתאום רוצה לעשות ככה, אחר כך האדם רוצה לעשות ככה, האדם הולך, האדם חוזר.
אפילו לדוגמה נגיד שבן אדם הולך ברחוב, הרצון שלו משתנה כל הזמן, קצב מהירות הרצון משתנה כל הזמן, קצב מהירות ההליכה יכול בכל רגע ורגע להשתנות. והשאלה שבן אדם צריך לנסות להבין זה מה יוצר את הרצון הסופי, מה גורם לכך שאני אבחר דווקא את הדבר הזה ולא את הדבר האחר. עכשיו זה נכון שאם האדם מתבונן בזה אז הוא יביא רשימת סיבות למה הוא חשב שהדבר הזה יותר טוב מדבר אחר, ואז ממילא בגלל שאני רוצה שיהיה לי יותר טוב לכן בחרתי את הדבר הזה ולא דבר אחר, אבל זה עדיין לא עונה לשאלה מאיפה נוצר הרצון, כי הרצון הוא הרצון הסופי שאדם בוחר בחירה כזאת ולא בחירה אחרת, הוא גם שילוב של הרצון להרגיש טוב, אבל השאלה הפנימית יותר זה מה גרם לכך שתחשוב שדווקא זה טוב ולא אחרת. כשאני אומר תנסה להבין מאיפה נוצר הרצון, הכוונה היא תנסה להבין הפנימית יותר, תנסה להבין גם כן למה אתה רוצה דווקא את זה ולא אחרת. עכשיו זה נכון שאתה אומר כן, כי אני חושב שזה יותר טוב מזה, ולכן אני רוצה דווקא את מה שיותר טוב. השאלה היא אבל מה גורם לך לרצות לחשוב שזה יותר טוב? כי למה אתה חושב שזה יותר טוב? למה אותו אדם שלקח את החולצה הלבנה בחר דווקא את הלבנה? כי הוא חשב שהלבנה יותר טובה. אם לדוגמה עומדים 10 אנשים, ועשרה אנשים אומרים לבן אדם הזה, תקשיב, חולצה לבנה יותר טובה, אז הוא יבחר את החולצה הלבנה, כי החולצה הלבנה יותר טובה. זאת אומרת, הוא רצה ללבוש את החולצה הלבנה, בגלל שעשרה אנשים אמרו לו שהחולצה הלבנה יותר טובה, והוא רצה להקשיב לדעתם. אבל באותה מידה ממש, הוא יכל לבחור בבחירה חופשית מלאה, לא להקשיב לדעתם. זאת אומרת, יכל גם להיות מצב הפוך. האדם רצה, 10 אנשים אמרו לו, תקשיב, תלבש את החולצה הלבנה, והוא יכל להגיד, לא, אני רוצה דווקא לעשות הפוך כדי להיות מיוחד, אני רוצה דווקא לעשות הפוך כדי להגדיר את עצמי, מכל סיבה כזו או אחרת. זאת אומרת, ואז בעצם נשאלת השאלה, מאחר שיש לאדם בחירה חופשית מלאה בכל רגע ורגע, והאדם יכול לבחור גם על החיים והמוות וגם על כל דבר ודבר, האדם יכול לבחור האם זה טוב או האם זה רע. והאדם בוחר האם להקשיב לשכל או לא להקשיב לשכל, האם להקשיב למה שכולם אומרים או לא להקשיב למה שכולם אומרים, האם להקשיב למה שלימדו אותו או לא להקשיב למה שלימדו אותו, האדם בוחר בכל רגע מחדש. וממילא השאלה הנשאלתי זה למה רצית דווקא את הדבר הזה ולא דבר אחר. זאת אומרת, השאלה שאדם צריך לנסות להבין זה לא התשובה, השאלה שצריך לנסות להבין זה למה בן אדם בעצם רוצה את הרצונות שלו, אבל השורש הוא לא ההבנה, כן, כי אני רוצה להרגיש טוב, זה בסדר גמור שאתה רוצה להרגיש טוב, אבל למה אתה רוצה להרגיש טוב דווקא בצורה הזאת ולא בצורה אחרת? נגיד שבן אדם נותנים לו מכה על הראש, והוא אומר, אני רוצה להרגיש טוב, ואז רע לו. למה רע לו? כי הוא אומר, אני לא רוצה שיתנו לי מכה על הראש. אבל למה אתה רוצה שלא ייתנו לך מכה על הראש? הרי באותו מידה בדיוק יכולת לבחור שאתה כן רוצה שיתנו לך מכה על הראש, ואז ממילא לא היה לך רע. מה שאני בעצם בא לומר, כל הרע בעולם הוא בגלל שהאדם לא רוצה את מה שקורה. עכשיו, זה נכון שאתה רוצה להרגיש טוב, השאלה אבל למה אתה רוצה להרגיש טוב דווקא בדרך הזאת? האדם צריך לקחת כל רצון ורצון שלו ולשאול את עצמו, האם אני בוחר את מה שאני עושה? האם אני בוחר את הרצונות שלי? התשובה כמובן תהיה כן, אני בוחר את מה שאני רוצה, אני עושה את מה שאני רוצה. ובמילה השאלה אני שאלתי, האם הרצון הזה הוא מחויב או אפשרי? האם זה שאני רציתי עכשיו ללבוש את החולצה הלבנה ולא את החולצה הירוקה, האם נגיד שבן אדם יושב על כיסא, בן אדם הולך, עומד, מוזיז את היד, לא משנה, כל פעולה, האם הרצון הזה לעשות את הפעולה הזאת, האם הוא מחויב? האם מישהו מכריח אותי לעשות את זה? לא. אני בוחר לעשות אותו. אבל מאחר שאני בוחר לעשות אותו, אז למה אני בוחר לעשות דווקא את הדבר הזה ולא דבר אחר? מה גורם לכך שאני ארצה דווקא את הדבר הזה ולא דבר אחר? זה הדבר שבו צריך לנסות להתמקד, כי הרצון להרגיש טוב הוא לא פותר את השאלה מאיפה נוצרים הרצונות של האדם, כי זה עדיין לא משיב לשאלה למה האדם רוצה להרגיש טוב דווקא בדרך הזאת. בן אדם רעב לדוגמה, הוא אומר, אני רוצה לאכול. אבל למה אתה רוצה לאכול? כי אני רוצה להרגיש טוב. אוקיי, אבל למה אתה רוצה להרגיש טוב דווקא בדרך של האוכל? הרי יכולת להגיד, לדוגמה, בן אדם שצם והוא רוצה לצום ולהתענות או משהו כזה, כשהוא מתחיל להרגיש רעב אז הוא עוד יותר שמח, הוא אומר, עכשיו אני מסגף את עצמי, כמו בחדר כושר שמתחיל להיות קשה אז הוא מתחיל לשמוח. העניין הוא שבן אדם צריך לנסות להבין מאיפה נובע הרצון הסופי, ומי שיעשה את זה בסופו של דבר, אז ורק אז הוא יגיע להשתוות, ואז הוא בעצם יגלה איך הוא יכול להביא את עצמו למצב שבו הרצון שלו תמיד יתאים למציאות. ונסכם, לגלות את שורש הרצון פירושו לגלות למה הרצון הוא דווקא כך ולא בצורה אחרת. וכל רצון ורצון, ואדם צריך לשאול את עצמו, למה אני רוצה דווקא את זה ולא את הדבר האחר? ומה גורם לי לכך לחשוב שזה יותר טוב מזה? ועל ידי זה, בסופו של דבר, האדם מבין את עצמו באמת וחי חיים טובים באמת. ושיהיה לכולם יום של רצון טוב ואמיתי.